מ-139 שקל, ככה. Lolo. If she's got water in her hand, you have to be careful, because she'll scatter it at you. If she has Coca-Cola, then she'll make you into a black Christian. Don't come closer, Rabbi. Don't come closer, Rabbi. מה את מצלמת לי? מה את מצלמת לי? אל תצלם אותי? אתה עד אנחנו הולכים להעיד עכשיו להגיש תלונה נגדו. תגישי! מה קרה כלום? מה קרה? מה הוא עשה לה? מה קרה כלום? אז אם את צריכה לצלם. מחוצפת! לא, לא עשה לה כלום. מחוצפת! מחוצפת! Shame on you! Shame on you! העיניים שלך רעות! את רעה! אדוני השוטר! מחוצפת! אדוני השוטר, הם תוקפים אותנו! אדוני השוטר, הם תוקפים אותנו! Shame on you! בושה לכם! הם תוקפים אותנו! זה הרב של הרד ככה עושים לו! איזה בושה לכם! תחזרו לגרמניה! בושה לכם! Shame on you! Go back to Jesus! Go to Jesus! Shame on you! בושה! הרב של העיר! הרב של העיר! מה אתם מתביישים? תתביישו מפה! תתביישו מפה! תסתלקו מפה! היא צעקה לאדי שהבטיח לה שיהיה לה טוב, היא צעקה את זה לאדי! You didn't see her face in court, oh that was good! היי, יפי בבי, יפי בבי, לך, לך, גו, get away from here! Get away from here, get away from here! סתם מנת על השפה! לא מתביישים? ככה יהודה עושה להרגש של הרב? בושה וחרפה! נתן השסם! צאו, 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 צאו,